אני בא מוקדם, בדרך כלל אני בא, משה בבוקר ככה בא לפה, מתחילים פה כבר חדר טיפולים, כבר יש אנשים, מתחילים כבר לתת פקודות. היום הזה מתחיל, אתה לא שם לב כשהוא נגמר. שלום, אני דוקטור צ'ובר יבגני, רופא המטולוג במשך 20 שנה, מרכז תחום מיילומה ומנהל בנק הדם במרכז רפואי העמק. במילה אחת, מיילומה זה מורכבות. מה שיפה בהמטולוגיה, במיילומה בפרט, שיש הרבה מאוד בעיות, מגוון של בעיות. והדרייב שלי זה שאני יכול לפתור את הבעיות האלה, מצליח לפתור את הבעיות. כשאני בא הביתה, אני חושב על בין המטופלים. אני לא חושב שאפשר לגמרי להתנתק מזה. זה כל הזמן איתך, כי גם מטופלים מתקשרים אליי, קורא להם משהו. כשאני יוצא לחופשה, אני משתדל גם לא לסגור לגמרי את הטלפון. אני למדתי שאם יש לי מטופל איזושהי בעיה, לפעמים אתה צריך לפתור אותה מהר. לפעמים אפילו מילה אחת, לפעמים להרגיע את המטופל. מה שנכנס לך ללב זה בעיקר כישלונות, שרצית לעזור ולא יכולת. כשאני לא רופא, אני אבא, אני בעל, אני סך הכל בן אדם מאוד פשוט, אני אוהב דברים פשוטים, אוהב אוכל פשוט, פעולי טבע. זהו.